זה היום, הסעד עיניי נגילה ונשמחה בו. הנושא של פרק שלישי של ספר יצירה זה שלושת האימהות. האימהות, אין הכוונה לאימהות של עם ישראל, שזה שרה, רבקה, רחל ולאה, שזה בכלל ארבע, אלא תפיסה שיש שלוש אותיות שהם מובים את היסוד של כל השפה, והם יצגים את היסודות של כל היקום. ואלו אותיות א', מ' ושין. א' מייצג את יסוד של האוויר או הרוח, המ' מייצג את היסוד של המים, ואילו השין את יסוד של האש. אנחנו יודעים בעולם הקדון דיברו על ארבע יסודות שכוללו גם כן את האפר, שדת ספר יצירה נגזר משלושת האימהות האלו. אבל ברור שארבע יסודות בוודאי, כפי שנראה איך שספר יצירה מדבר עליהם, הוא לא המשמעות החומרית שלהם, אלא כל אחד מייצג איזה יסוד רוחני. קודם כל אנחנו יודעים למשל, יש ארבע ערים קדושים בישראל, וכל אחד נחשב קשור לאחד מהיסודות. וטבריה קשור ליסוד המים, טבריה תמסל שפת הכנרת, מערת המכפלה, יסוד האפר, ששם קבור אבותינו והאימהות שלנו, ושפת יסוד הרוח, ולירושלים, מקום המזבח, יסוד האש. בספר יצירה, המשמעות של אש, מים ואוויר, הוא הייצוג של אש ומים באים לבטא את שתי הכוחות שהן הכי מנוגדות אחד לשני. ואוויר זה איזה טווח ביניהם שמאפשר את החיבור ביניהם. ולכן אש, מים ואוויר זה דרך להגיד את הכוחות המנוגדות, הפוכות של היקום ונקודת החיבור ביניהם. וזה מה שנראה בתחילת פרק שלישי בספר יצירה. שלוש אימהות אמש. אמש זה א' ממשין, יסודן, כף זכות, כף חובה ולשון חק מכריע בינתיים. ויסודם יש כף זכות, המים מייצג כף זכות, כף חובה זה השין שמייצג את האש, שתי הכוחות הפוכים ויש את היכולת להכריע ביניהם, שזה לשון חק מכריע ביניהם, זה לשון, אולי זה באמת מתאים לאוויר, שכל מערכת הנשימה הוא באמת בא דרך הפה, דרך הלשון, שמכניס ומוציא את האוויר. והמבנה הזה הוא מבנה מאוד יסודי, דיברנו על זה הפעם, שהמבנה הקבלי של ימין, שמאל ואמצע, כמו חסד מצד ימין, דין מצד שמאל, והתפארת באמצע, הכל בנו, שלושת הקווים האלו במבנה הקבלי, הכל נגזר מתוך המשנה הזאת. המבנה הזה, מוצאים אותו בכל יקום. קודם כל, מוצאים את זה בגוף האדם, כף זכות, זה כף יד, כף חובה, זה שתי כפות האדם, ולשון חק זה הקו האמצע של האדם עם הלשון המדבר מגיע להכרע ביניהם. ודיברנו על המושג של שלום, שהוא החיבור בין השין שמייצג את האש, המם את המים. ודיברנו גם כן על המושג של אמת. אמת זה מאוד דומה לאמש, נכון? במקום א' מ' שין, א' מ' ת', ואמת הוא א' תחילת א' ב', מ' אמצע א' ב', ת' סוף א' ב', שהתפיסה שבעצם אנחנו רוצים להכיל את הכל, כולל כוחות שהפוכות אחד לשני. את רוב דברים אלו דיברנו עליהם בשירים הקודמים. הייתי רוצה להוסיף הפעם איזה פיתוח של המשנה הזאת בספר הזוהר הקדוש. החלק מן החלקים הקדומים והכי משמעותיים של הזוהר הקדוש זה ספר קטן שנקרא ספרה דצניעותא, שמופיע בפרשת תרומה בזוהר הקדוש. ושמה מציגים תפיסת המציאות שיש בלב המציאות יש את המטכלה.
המתקלה זה מאזניים. מאזניים שיוצרת איזשהו איזון בין הכוחות השונים של העולם, ותיקון העולם הוא ליצור מציאות של כמה שיותר לבסס את המתקלה ואת האיזון שהמתקלה יוצרת. לפני שהמתקלה, כתוב בספר תצניותא, לא היה קיום לעולם. ובראש ובראשונה בספר תצניותא, המתקלה זה הצד הזכרי וצד הנקבי, שיכול להיות איש ואישה כפשוטו, שכאשר יש איזון ביניהם, שיש את הזוגיות וקשר תקין ביניהם, בקטן זה כל זוג לעצמו, וכל הזוגות ביחד יוצאים איזשהו הרמוניה ואיזון בתוך המציאות. ולכן זה נקרא ספר דצניעותא, שזה עוסק בעניינים של צניעות בין איש ואישה. טוב, נמשיך למשנה השנייה. שלוש אמהות אמש, סוד גדול, מופלא ומכוסה, וחתום בשש טבעות, ויצאו מהם אוויר, מים, אש, ומהם נולדו אבות ומאבות תולדות. אז כאן כבר נאמר במפורש שמאותיות אמש יצאו אוויר, מים ואש, וגם מוצאים שלמרות שהיהדות הרבה פעמים אנחנו מוכר לנו מציאות פטריארכלית, כאן האמהות דווקא נמצא למעלה, שבעולם הקבלה יותר מאוחר יש ספירת הבינה, הוא הספירה המזוהה עם אמא, מתוך האמא יצאו הספירות התחתונות שביניהם יש חסד גבורה ותפארת שבאים לייצג אברהם, יצחק ויעקב. וגם מדובר על סוד גדול, מופלא ומכוסה. הסוד, ראינו את זה כבר בפרק הראשון, שלשם הוויה של הקדוש ברוך הוא, שמורכב משלוש אותיות, היוד, ההי והוו, כאשר ההי מופיע פעמיים, במה שעומד מאחרי היוד, ההי והוו, זה א' ממשין. שהיוד, ההי והוו, השמו של הקדוש ברוך הוא, היוד מייצג את החסד, שזה בעצם פיתוח של המים, של המם. ההי מייצג את הדין, זה פיתוח של השין, האש, והוו הוא והוו, הקו האמסע מחובר כנגד הרוח. ולכן אותיות יוד היוו, שביחד עם, כשהם מכפילים אותו, נוצר את השמו של הקדוש ברוך הוא שם הוויה, הסוד הוא שזה בעצם הדינמיקה של אותיות של יוד כיוו, ובעצם הם ייצוג של משהו יותר גבוה, שזה האלף ממשין. ולכן למשל, אם מם ושין, איש ומים זה איש ואישה, דווקא בקבלה, קצת הפוך מהתפיסה המערבית הקלאסית, גברים מייצגים את סוד המים ונשים את יסוד האש. גם כן, היוד והי, היוד זה אות של האיש, ואילו ההי היא אות של האישה. ומה שנאמר כאן חתום בשש טבעות, שש טבעות כנראה הכוונה לששת הכיוונים של היקום, מעלה מטה, מזרח מערב, צפון דרום, שהאותיות האלו בונים את היקום ולכן חותמים את גבולות הגזרה. במשנה הבאה מופיע אחד מהרעיונות ומונחים הכי משמעותיים של ספר יצירה, מונח שרבים מכירים אותו גם מי שלא פתח ספר יצירה, ונקרא את המשנה ונראה את זה יוצא מתוכו. שלוש אמהות אמש, חקקם, חצבן, צרפן, שקלן ואמירן, וצר בהם. עם אותיות האלו, שאחרי שאותיות האלו התהוו מתוך התהליך של החקיקה והחציבה, צר בהם, כמו צייר, כמו יוצר. שלוש אמהות אמש בעולם, שלוש אמהות אמש בשנה, ושלוש אמהות אמש בנפש זכר ונקבה. היסוד של עולם, שנה ונפש. תפיסה שליקום יש שלושה ממדים שלמעשה מקבילים זה לזה. יש ממד של הזמן, יש ממד של המרחב, ויש את המרחב של נפש האדם. והאמירה של ספר יצירה שיש תקבולת בין הדברים האלו.
איינשטיין גילה לנו שיש קשר בין הזמן והמרחב. ויוסף יצירה, שהקדים את איינשטיין, לא רק רואה את התקבולת בין הזמן והמרחב, שכאשר זמן זה שנה, תפיסה ששנה שלמה זה כל הזמן, תפיסה שכל שנה בעצם הזמן חוזר על עצמו, ועולם כמובן זה מרחב, ויש גם נפש האדם, התפישה שאדם הוא עולם קטן, וכל מה שיש באדם, בנפש האדם, נפש בסוף יצירה זה גם כולל, זה כולל גם את הגוף שלו, אבל גם את הנפש שלו, שיש תקבולות בין כל הדברים האלו. ולכן אם א' ממשין, איש מים ואוויר, הם יסודות שממנו נבנית העולם, חייב להיות איש מים ורוח, מתבטא בעולם, חייב להיות אש מים ורוח בזמן, בשנה, וחייב להיות אש מים ורוח גם כן בנפש האדם. אז זה כתוב שבהר סיני עלה אשן, אומרים שאשן זה ראשי תיבות ועולם, שנה ונפש. אז המושגים האלו, עולם, שנה ונפש, ולחפש תמיד את החיבור ביניהם, הוא משתמשים בזה המון בחסידות, והרבה פעם זה מבהיר כל מיני דברים בתוך המציאות. נגיד יום הכיפורים, למה זה, מה ייחודו של יום הכיפורים? בתחום של עולם, מגיע למקום הכי קדוש, לא רק לקודש, אלא קודש הקדשים, על ידי הדם שמציג הכי הרבה את הקודש, לא רק כהן, אלא כהן הגדול, ובזמן הכי מיוחד, שלא רק שבת, אלא יום כיפורים, זה שבת שבתון. אז המבנה של עולם שנה ונפש זה גם דרך להסתכל על המציאות ולסדר דברים ולהתבונן על היחס כל הזמן של הדם, גופו ונפשו, הזמן וגם המרחב. ולכן אנחנו לא נכנס לפרטים של כל פרק, שבעצם המשך של כל פרק הוא לבטא את הקשר בין עולם שנה ונפש. נקרא למשנה ד' שלוש אמות אמש בעולם, אוויר, מים ואש, שמיים נבראו מאש וארץ נבראו במים, שלהגיד כפשוטו שהשמיים, השמש הוא כדור של אש, ואילו הארץ, כשמתפלל מגשם שוכחים את זה, אבל אנחנו הכדור הכחול, the blue planet, שהרי כדור הארץ בעיקר מכוסה עם מים, והאוויר מרוח מכריע בינתיים. ובין השמיים והארץ יש את האוויר, את החלל, את המרחב. שלוש, בדומה, גם בזמן. אם רואים ששנה זה כלל הזמן, גם בזמן יש את האש מים וביניהם. שלוש אימות אמש בשנה, חום, קור ורוויה. חום נברא מאש. בקיץ לוהט יש את האש. קור נברא במים, במים קר, וקור במי המים. ורוויה מרוח מכריע בינתיים. ובעצם אנחנו לפעמים חושבים שיש ארבע עונות, אבל בעצם זה שלושה סוגים של טמפרטור. יש תקופת החמה של השנה, של הקרה, ובין לבין, בין זה הסתיו ואביב, יש את הביניהם. וגם בגוף האדם, שלוש אימות אמש בנפש זכר ונקבה, ראש, בטן וגבייה. ראש נברא מאש. זה משפט באנגלית, hot-headed. אבל כאן דווקא מעניין שהמילה אש נמצא בראש. בטן נברא ממים וגבייה מרוח מכריע ביניהם. טוב, בין הבטן למטה יש את, באמת את כל המקום של האוויר שנושם פנימה. ואיכשהו הבטן קשור למים, החלק התחתון של האדם. ואני חושב יותר מהקשר הפיזיולוגית, חשוב כאן את המסר הכללי של ספר יצירה על התקבולות של עולם שנה ונפש, ומה שאתה מחפש בנפש האדם, תחפש אותו במימד הזמן, תחפש אותו במימד של המרחב וכן ההפוך. סוף דבר, הכל נשמע, את אלוהים יראה ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם.